חשבונות, מה הוא יגיד, מה יהיה עם המסחר, מה יהיה על המחיה, לכלכלה, תנועת השדה, לארץ חמדה טובה ורחבה. תסתום את הפה שלך ותעשה את מה שאתה צריך לעשות. תבחר בתורה. תבחר, רבותיי, אני אומר לכם, אם יש עכשיו אנשים שלא ישנים טוב בלילה, זה גדולי ישראל. תדעו לכם, כולם, הרב קניאבסקי בימים האלה לא ישן טוב בלילה. הרב שלום כהן לא ישן טוב בלילה. שיהיה בריא, שיהיו בריאים כל גדולי הדור, כולם מבוגרים, הם לא ישנים טוב בלילה בימים האלה. כולם, כולם מלמעלה ועד למטה. הם יודעים שהתורה נמצאת בסכנה. ומי רואה תורה בסכנה ויושב בשקט? איזה חוסר אחריות זו? איזה חוסר אחריות זו, רבותיי, שכל אחד יגיד, בסדר, מה אתה עושה ממני? אני מצביע, אני עושה את שלי. רבותיי, מי שיראה אותי ביום של הבחירות, יכול להסתכל. אני ביום של הבחירות לא עושה כלום חוץ מנשבת ליד טלפון, וטלפון אחרי טלפון אני משכנע אנשים. לך להצביע. אתם לא מבינים כל בחירות כמה אנשים אני מקים מהכיסא. ואתם לא יודעים כמה קל זה היום לשכנע. אנשים סתם מצביעים. יש לו אג'נדה יפה. נראה לי, נצביע לו. בוא נראה איזה בלורית יש לו, נראה לי, הוא. מצביעים לפי בלורית, לפי האוזן שלו, לפי... הלו, יושב בשמיים, ישחק, אדוני אלה גלמו, תגיד לי, אתה רציני? במה אתה מתעסק? במקום שתשמרו על הגחלת, על התורה, רבותיי, תראו איזה זפתה קיבלנו, תראו איזה קורונה קיבלנו. תראו עם גרון קובי הזה, עם המטורף הזה ש... השתוללו עם השבת והתחילו לחלל שבתות עם אוטובוסים ולתת החברה הציבורית. תראו איזה סתירה קיבלנו, בורא עולם הדביק אותנו לרצפה. מה, לא למדנו לקח עדיין? אני לא מבין. אנשים פה, אף אחד לא פתח את השכל שלו להבין שבעל הבית פה זרק את המפתחות לים, סגר את העולם, אמר להם, חבר'ה, אתם לא נורמליים. אתם חושבים שאתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים? אתם לא יכולים לעשות מה שאתם רוצים. אני לא אתן לכם לעשות מה שאתם רוצים.